בוקר טוב. לא קשה למצוא נושאים שאין בהם תמימות דעים בקואליציה. כמעט מדי יום עולים כאלה שעלולים לערער את יציבותה. בסוף, גם בהקשר של הסיפוח, אני חושב שהיכולת שלנו לעכב, למנוע או לרסן את המהלך הזה, היא הרבה הרבה יותר גדולה מתוך הממשלה. נתניהו בוודאי לא שמח לשמוע את עמדתו הלא חדשה של שר הרווחה שלו על אחת המשימות העיקריות של הממשלה כהגדרתו. יש כאן הזדמנות היסטורית שלא הייתה מאז 1948, להחיל ריבונות באופן מושכל, כצעד מדיני וצעד ריבוני של מדינת ישראל ביהודה ושומרון. בליכוד מסרו בתגובה לדברי שמולי שהחלת הריבונות תתבצע בדיוק כפי שסוכם בהסכמים הקואליציוניים. הגיע זמן ריבונות. בראשון ליולי מדינת ישראל תחיל את הריבונות שלה על שטחי יהודה ושומרון ובקעת הירדן, ואף אחד לא יסכל את זה. והמחלוקת הזאת רק מצטרפת לאימות הכמעט בלתי נמנע בין חברי כחול לבן והליכוד סביב המתקפות מסביבת נתניהו על היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט. מה שעומד היום למשפט זה הניסיון לסכל את רצון העם. שומע את הנאום שלו שם, מאוד לא אוהב אותו, מאוד כואב לי הדברים שנאמרו שם. גם השרים וגם חברי הכנסת שבאו ללוות אותו לבית המשפט בירושלים, באו ללוות חבר שעומד למשפט. אבל הם גם מנהיגים ונבחרי ציבור, ואני מצפה מהם ביום שאחרי להביע את התמיכה המוחלטת שלהם ואת הגיבוי ללא עוררין במערכת המשפט. מחר יהיה מבחן פרלמנטרי ראשון לשיתוף הפעולה של הקואליציה, כשהכנסת תצביע על החוק הנורווגי החשוב במיוחד לכחול לבן, וגם על הקמת הוועדות הקבועות. חשוב לנו ולכל אזרחי ישראל מאוד שהוועדות בכנסת סוף סוף יוקמו אחרי תקופה מאוד ארוכה. בלי ועדות קבועות בכנסת אנחנו מבינים שצריך להתחיל לעבוד לאזרחים לא בוועדות זמניות אלא קבועות. ובסוף, אחרי בערך שנה וחצי, אולי החל ממחר, תהיה כנסת מתפקדת.